מאז שאני זוכרת את עצמי, שיחקתי כדורגל. הניצוצות ביני ובין הכדור עפו ממש מההתחלה. תמיד נלחמתי, תמיד התאמנתי כדי להיות הכי טובה במקצוע שלי. אני ספורטאית, ואני עובדת קשה מאוד על הגוף שלי. והגיע הזמן לעבוד על הנפש ולהתחבר לעצמי. ובגיל 30 הגעתי לאיזושהי נקודה כזאת שאני רוצה שנייה לעשות ברייק וגם ליהנות מהדרך. אני לא רוחנית בשום דבר. אני מרגישה שזה המקום שהכי חסר לי בחיים, ובדיוק בגלל זה, אני מרגישה שהגיע הזמן לשחרר, למצוא איזון אמיתי בין גוף ונפש. אני קרין סנדל, קפטנית נבחרת הנשים של ישראל, ויושבת ראש ארגון שחקני ושחקניות הכדורגל. ובפעם הראשונה בחיי, אני מאתגרת את עצמי למצוא חיבור רוחני אמיתי. לא משנה אם זה יוגה, דמיון מודרך, או סדנת צחוק, נפש בריאה, גוף בריא. מכירים את זה? We live green.